ערב טוב, חברת הכנסת. איזה פתיח. מירי רגב, הייתי, זה פשוט, זה פשוט ישב עליי, זה פשוט ישב עליי, ישב עליי. על הבואים. ישב עליי, בזאת. תסבירי לפיד מה זה בזאת, הוא מרוקאי עכשיו, הוא מרוקאי. תקשיב, הוא לא באמת מתעניין בזה, הוא לא באמת חשוב לו, הוא יאיר, הוא מסית, הוא מסכסך, וזה קופץ להם, זה פשוט קופץ להם. אז זה קפץ לו ברוסית, ואז הוא הבין שקצת הרוסים גם מדברים עם מרוקאים, ומדברים בתוך המפלגה, כי מה לעשות? כי הליכוד במפלגה גם מזרחים וגם אשכנזים, וגם פריפריה וגם מרכז, וגם חילונים וגם חרדים, וגם ציונות דתית וגם מסורתיים. מה לעשות? זו מפלגה של העם. אז פתאום קופץ להם. ואתה יודע מה נורא? שכולם שותקים. ומעטים מדברים על הדברים כמו שאתה מדבר עליהם, וכמו ערוץ 14 שמדבר עליהם, וכמו עוד מספר כאלה מעטים שאומרים, רגע, המלך הוא עירום, המלך הוא עירום, תסתכלו עליו. לפיד היאיר זה אותו אחד שאמר שאנשים הנכונים מהמקומות הנכונים, אותו אחד שקרא לנו כוחות האופל, אותו רם בן ברק שדיבר על לבנים ושחורים, אותה שקד שאמרה, אוחנה, אבל הוא אינטליגנט, אותו אנדל שקרא על התרבוקות, זה אותם אלה יאירים, שזה פשוט קופץ להם. והקמפיין המכוער עכשיו של גנץ, אתה ראית את הקמפיין המכוער של גנץ? התמונה של דוקטור קארי. של מרוקאי נגד מרוקאי. לא, התמונה של דוקטור קארי, ויש עתיד מעלים תמונה עם המרוקאי הנכון, מירב כהן, והמרוקאי הלא נכון, דודי אמסלם. יפעת, מול מירי רגב. תגידו, זה נורמלי? מירי, זה נעשה כתיקון לזה שהם נתפסו בגזענות, אז הם העלו תיקון, זה התיקון שלהם. הם גורמים לסכסוך של אחד בתוך השני, ואני אומרת, גדי איזנקוט, אתה בתוך המחנה העלק ממלכתי, תתעורר, הם נותנים ציונים למרוקאי, תתעורר, אתה היית רמטכ"ל במדינת ישראל, תתעוררו, תשנו את הגישה הזאת, קודם כל תסירו מיד את כל המודעות המבישות האלה, המסיתות נגד חרדים, מנסות לסכסך בין מרוקאים למרוקאים, ואני אומרת לך, הציבור הישראלי, תתעורר, תתעוררו הציבור הישראלי. תבינו מה קורה פה. יש כאן ממשלה מנותקת, מתרפסת, יאירה, שלא מעניין אותה הציבור, מעניין אותה הכיסא שלה עצמה, ולכן אני אומרת, מי שרוצה באמת אחדות בעם, באמת אחדות בעם, ואנשים אמיתיים שמדברים מהלב, זה המפלגות שלנו. זה מפלגות הימין, זה מפלגת הליכוד, זה לא אותם חרטטנים שמדברים בסיסמאות, אבל בתכלס דואגים רק לעצמם, קבוצה של יאירים ואליטיסטים. ביום חמישי מתפצלת בל"ד מהמשותפת, וחד"ש ותע"ל רצות ביחד, רע"מ בנפרד, ואז גם בל"ד בנפרד. יש סיכוי, תסריט לא דמיוני, שאנחנו עם 4 מנדטים ערבים בכנסת בלבד, אולי אפילו אם סיור ההצבעה בציבור היהודי יהיה מאוד משמעותי ובציבור הערבי נמוך, שלא יהיה אפילו חבר כנסת ערבי אחד. בכל, אני לא קונה את כל הדבר הזה. הכל זה טריק פוליטי מתוכנן. דרך אגב, אמרה את זה עכשיו גברת זהבה גלאון, באחד הראיונות שלה בעיתון ערבי, אמרה חד וחלק, המהלך הזה עם טיבי ועם אבס, הוא מהלך מתוכנן. אמר את זה גם אדון אבו שחאדה של בל"ד. עכשיו, פתאום יפסלו את בל"ד? פתאום הרי שנים מבקשים לפסול את בל"ד ולא מצליחים. אז מה קרה? אז פתאום כשיש מפלגות פוליטיות שמתאימות, ואג'נדה מתאימה. ליברמן, שבעצמו רצה לשבת עם השותפת עד לפני... לא רק שבעצמו רצה לשבת. שאמר בעבר, אם אין נאמנות אין אזרחות, אתה זוכר את הליברמן הזה? ברור, קודם זה אין נאמנות אין אזרחות, אחרי זה הוא רוצה לשבת עם המשותפת, ועכשיו הוא פוסל את... אין מבחינתי הבדל בין שלושת המפלגות האלה. כולם שוללות את עצם קיומנו כמדינה יהודית כאן במדינת ישראל. כולם רוצים להפוך את מדינת ישראל למדינת כלל אזרחיה. כולם תומכי טרור. כולם בעצם באים, הנה אדון טיבי לא קרא עכשיו לשהידים וקרא לשהידים לבוא ולהלל שהידים. אדון איימן עודה לא קרא להתקוממות, אז על מה אתם מדברים? תפסיקו כבר להגיד את זה. כל המפלגות האלה הן מפלגות תומכי טרור. ואני אומרת חד וחלק, אני לא יודעת אם יפסלו את בל"ד או לא יפסלו את בל"ד. אני אומרת דבר אחד, הכל מתוכנן עם יאיר לפיד, אותו אחד שרוצה להישאר בכוח ראש ממשלה, הוא ראש ממשלת המעבר, הכי גרוע שהיה למדינת ישראל, התקופה הכי גרועה שהייתה למדינת ישראל, ואם הציבור הישראלי לא יתעורר ולא יבין שמה שקורה כאן, שאמר את זה נחמן שי וחשף את הפרצוף של הממשלה הזאת, הוא אמר, אילו לא היינו בממשלת מעבר, לא היינו יכולים לצאת למבצע להגן על אזרחי מדינת ישראל. תבינו מה קורה פה, אזרחים, תתעוררו, תתעוררו. זה אומר שאם תהיה כאן ממשלה, ולפיד לא יכול, לפיד לא יכול להיות ראש ממשלה, אני רוצה, בלי טיבי ובלי התנועה האסלאמית. אני רוצה לסגור את הנושא הערבי באופן סופי.
מבחינתך רע"מ, בל"ד, תע"ל, חד"ש, אותו דבר, אין אותו הבדל. דבר, אין הבדל. שום הבדל. כולם, גם רע"מ, שניסתה לעשות מהלך אזרחי יותר, ושהשתלבות בחברה ובפוליטיקה הישראלית. קודם כל, אני לא צריכה הישראלית. אותו בשביל מהלך אזרחי, עשיתי את זה הרבה יותר טוב מהם. אנחנו הליכוד במשך 12 שנים, הלכנו ופעלנו למען החברה הערבית. אני עשיתי, אני ברמת של משרד התחבורה, משרד התרבות, משרד הספורט, תלך תסתובב, הבריכה. אז יש לי שאלה. הכי גדולה בדרום היא הבריכה ברעת. אז יש לי... תראה בכל יישובי ערבים, מגרש כדורגל, אולמות ספורט. אז אני רוצה לשאול. על מה אתה מדבר? ביום חמישי משריין יושב ראש של הליכוד, מר נתניהו, ארבעה שמות. הייתה הזדמנות, אולי. אנחנו יודעים שלליכוד יש אלקטורט לא רע בכלל בתוך המגזר הערבי. הייתה אפשרות אולי לשבץ נציג ערבי בתוך השריונים, ואולי לקרוץ עוד יותר לציבור הערבי. קודם תגובתך לגבי הארבעה. קודם כל, אני חושבת שהערבים יודעים, הציבור ואז הערבי... אולי אנחנו מחמיצים פה הזדמנות. אבל הציבור הערבי במדינת ישראל יודע פה. שהיה להם טוב יותר בתקופת נתניהו. הציבור הערבי יודע את זה. למה לא לעשות צעד אחד היו נוסף? היו גם יותר תחנות משטרה. לשלב ח"כ ערבי. היו גם יותר, הם קיבלו גם יותר בחינוך. אני מסכים. וגם בתרבות. למה לא לשלב ח"כ ערבי ברשימת הליכוד? קודם כל, אני אומרת שוב, מי ש... קובע את השריונים, זה ביבי נתניהו, ראש הממשלה הבא שלנו בעזרת השם. אני יודעת שהוא עשה מאמץ גדול בעוד, קודם כל, לגבש את הגוש, מה שלא הצליחו לעשות בשמאל, ואת זה עשה ביבי נתניהו לגבי גוש הימין. דבר שני, הוא מקסם ובחן מה מביא את מקסימום ההצבעה לליכוד. הוא ישב וחשב על זה, בדק את זה, והוא הביא את הרשימה, הרשימה של אנשים מצוינים. אלה אנשים שממקסמים את ההצבעה לליכוד. אז יש לנו את שיקלי, יש לנו את שיקלי ואת צילמן, שזה מה שנקרא, חובות צריכים לשלם, שילמנו. קודם כל חובות צריכים לשלם, אף אחד לא הבטיח להם שום דבר בעבר. פתקו את העניין הזה. איך את רואה את סעדה ופוקס? שניהם, אני חושב, יושבים על הכיסא... וגם צגה, דוקטור צגה מלאקו. וגם צגה, סליחה, צגה היא פונה בהחלט לקהל האתיופי, שהוא קהל משמעותי וחשוב. אם כי המקום שלה הוא לא מקום ריאלי כרגע, מי יודע, אולי יקרה נס, אבל... אני מאמינה שבעזרת השם, מקום לא ריאלי כרגע. אתה מכיר את 1+1=4? הרי 1+1=2, איך זה יכול להיות ש1+1=4? 1+1=4, כי אם חבר יביא חבר, ושכנה תביא שכנה, ואני אביא את המשפחה, אז אנחנו בעצם נהיה 4 שנים בקואליציה בעזרת השם, בממשלה יציבה, בראשותו של נתניהו. האם הצבורה של מר סעדה, או לפוקס אפילו, יש יותר כוח אלקטורלי מלמשל גל הירש, שהרבה מאוד גורמים במחנה אמרו, אולי ניתן לגל איזושהי הכרת תודה על מה שהוא עבר. קודם כל, גל הירש הוא איש ראוי והוא איש טוב, ואני מאמינה שעוד נכונו לו תפקידים רבים במגזר הציבורי. אבל כמו שאמרתי, את השיקול שוקל נתניהו, יש לו מרחב של שיקולים, שיקולים רחבים, הוא בדק את כל האופציות למקצום ההצבעה בליכוד, והגיע למסקנה שאלה 4 המשוריינים, 5 המשוריינים הנכונים. אני שמחה שגם הציבור הדתי-ציוני מבין של יש לו בית בליכוד, יש לו נציגים בליכוד, ואני אומרת שוב וקוראת לימין, שאף אחד לא יחשוב להצביע לשקד. מי שמכרה פעם אחר פעם את הערכים של הימין, מי שיושבת עדיין בממשלה הפלסטינית הישראלית הראשונה, מי שהייתה אדריכלית של הממשלה הזאת, יחד עם בנט, יחד עם מלקין ויחד עם שר, מי שהעבירה קולות מהימין לשמאל ולאבו מאזן, צריך לזכור, מי שאוהב את מדינת ישראל, מי שרוצה מדינה יהודית, מי שרוצה מדינה שנחזיר להניף בגאווה את הדגלים שלנו, לא רוצים, צריך רוצים להיזהר מאוד עם חוק תעמולת בחירות. זה לא חוק תעמולה, אני אומרת את מה שצריך להגיד. היית שרת תחבורה, אני חייב להודות, אני כבר עברתי כמה שנים במדינה הזאת כנהג, שנה כמו זאת לא הייתה בחיי. אני, אין כביש שבו נסעתי בכל שעה של היום. אין כבישה. אין כבישה. אין כבישה. סליחה, שבו לא עמדתי בפקקה בלתי נסבלת. ובתמרורה. ובתמרורה. ובכל שבילה ובכל דרך, גם כנקבה היא הייתה, יש פקק. תסבירי לי מה קורה, אני באמת כאזרח לא מבין, מה קורה לעזאזל? אני חייבת להגיד לך שהשרה מיכאלי היא פשוט כישלון אחד גדול. אני חייב להזכיר. היא לא מבינה את חשיבות המשרד הזה כמשרד כלכלי וחברתי גדול, שאמור לחבר את מדינת ישראל. תראה, אתה מדבר על הפקקות כמו שהיא הפקקות, כן? תראה מה קורה במשך שנה, כל יום 26 מיליון שח הציבור הישראלי משלם על אותו עומס. שיש בנמלים, וזה לא מעניין אף אחד, אם זה היה קורה בתקופתי, מה שהיו עושים לנו. זה לא רק זה, היא ביטלה את כל אותם פתרונות שהבאנו כדי להקל על הפקקים במדינת ישראל. אם זה להביא לידי ביטוי את השאטל הימי, אם זה להביא לידי ביטוי את רכבת על גלגלים שהבאתי בפעם הראשונה מסין.
זאת רכבת שנוסעת על כביש במסלול של אוטובוס, אבל היא יכולה להכיל הרבה יותר. אם זה להביא, אתה יודע, היא ביטלה את האפליקציה של שכחת ילדים. תראה רק השבוע, עוד ילדה מצאה את מותה ברעת, או בחור, אני לא כבר לא זוכרת, עוד ילדה מצאה את מותה ברכב לוהט. היא פשוט לא מבינה דבר וחצי דבר. אבל יש מיזוג ברכבת שהוא מותאם לצרכים, לא יודע מה. מה שמעניין אותה זה טיק טוק, ומה שמעניין אותה זה דיבורים, כמו חול ואין מה לאכול. זה מה שאני אומרת. אנחנו עשינו ופעלנו כדי להרחיב את התשתיות. היא אומרת היום, הבולען היום, שנפער אתמול יותר נכון בתל אביב, הוא כעין וכאפס לעומת הבולענים. שממשלות נתניהו, בהם גם את ישבת, גברתי, פתחו לנו פה, ואנחנו עכשיו כולנו צריכים לנסות ולהציל את עצמנו, מפני נפילה לבולענים של נתניהו והחבורה. כל אני רוצה להגיד, אני הרי יכולתי לחגוג על הבולען הזה, לחגוג עליה כפי שהם היו חוגגים עליי אם היית היום שרה. אבל אמרתי שבעניינים בטיחותיים אני לא מתעסקת עם זה. אני אהיה עניינית, ואני אומרת שוב, יש לנו חברות תשתיות מצוינות, אני מאוד שמחה ומודה לאלוהים שלא היו באזור הזה רכבים ונפלו לתוך הבולען. כן צריך לעשות את אותן בדיקות הנדסיות, כן צריך לבדוק אם היו התראות, וכן צריך לראות האם במוקדים שיש שם שכונות, ששם הרכבת פועלת והרכבת הקלה, שיש חפירות לרכבת הקלה, שבודקים את העניין הזה. אבל אני אומרת דבר אחד ברור, יש כאן שרה שאין לה ראייה מערכתית, יש כאן שרה שלא מבינה את התפקיד שלה במשרד תשתיתי גדול ורחב, ויש מזל לאזרחי מדינת ישראל שב-12 השנים האחרונות מי שהוביל את המדיניות הכלכלית, הביטחונית והלאומית הוא ביבי נתניהו. אני אומרת את זה חד וחלק, בשנה הזאת הם הרסו כל דבר טוב שהיה פה, אם זה בעניין יוקר המחיה, ושלא יבלבלו לנו את המוח שיש אינפלציה בכל העולם, גם קורונה הייתה בכל העולם, וטיפלנו בזה אחרת במדינת ישראל. יש 53 מיליארד שקלים באוצר שהם העדיפו לתת את זה לתנועה האסלאמית, במקום לבוא ולהוריד מיסים ולסבסד מוצרים, זה מה שהם היו צריכים לעשות. הם באו ותקפו אותנו על זה שהוצאנו את הגז מהאדמה, מהים, אותו גז שהביא כסף היום למשפחות שכולות, לחלשים, לאימהות חד-הוריות. אבל הם לא עובדים נכון, כי הם מסתכלים על הכל דרך החור של הגרוש. וכשהם מסתכלים דרך החור של הגרוש, אז הציבור הישראלי לא מעניין אותם. אנחנו מסוגלים, כשאני אומר אנחנו, אני מתכוון למחנה הלאומי, באמת, באמת לייצר קואליציה של 63, 4, 5 אחרי הבחירות האלה? אני בטוחה שכן. אני חושבת שהקמפיין הכי טוב... יציבה אמיתית שמפסיקה את הקרקס הזה? תראה, שי, אני חושבת שמי ש... תראה, קודם כל, בוודאי מבחינת לפיד, הוא היה רוצה שיהיו בחירות שישיות. למה? כי הוא רוצה להישאר... הוא רוצה 6 ו-7 ו-8, כמה שאפשר. הוא רוצה להישאר ראש ממשלה, ראש ממשלת המעבר. זה ברור. אבל אני אומרת וקוראת לציבור, רוב הציבור במדינת ישראל הוא ימין. לא פק ימין. לא היה לצ'קט פק ימין. ימין. ולכן אני אומרת, בואו ותצביעו. צאו להצביע. בואו ותצביעו. המדינה הזאת חשובה לנו. צאו להצביע. אין לנו מדינה יהודית אחרת. רק אנחנו, הימין, בראשות נתניהו והליכוד, יכולים לשמור על המדינה היהודית. ואני קוראת לציבור, צאו ותצביעו בשביל ממשלה יציבה. אני רואה שהאנרגיות שלך גבוהות וטובות מאי פעם, ושאת ערוכה לאירוע הזה של הבחירות, אז אני שמח. תמשיכי עם הדרייב הזה, לתת לו ללוות אותך. אין ספק. תצטרף אלינו לביבי בא, תבוא לשכונות, תראה מה קורה, תראה איזה התלהבות. אני אולי אקח מצלמה ואעשה את זה. כשהאוטובוס של ביבי מגיע, אתה לא מבין מה קורה. מירי? אתה לא מבין איזה אהבה ואיזה אהדה. מירי רגב. לקחת את האהבה והאהדה ולממש אותה בפתקי מחל. מירי רגב, לא, לא, לא. אל תספחי אותי עם שופטים שיפסלו את שחדה ואולי גם אותנו על הדרך. אז מירי רגב, תודה רבה יקירתי. בשורות טובות ובהצלחה בתוכנית החדשה שלך. תודה, תודה, ושמחתי. חג שמח ושנה טובה. את האורחת הראשונה, משמעותית, אז כבוד גדול. כבוד הוא שלי. תודה, תודה, גברתי.